שלום לכולם, לכל בני מנשה ולכל השומעים אותי, ואני מודה לכם על זה שנתתם לי את ההזדמנות לברך אתכם לקראת השנה החדשה ולאחל לכם כל דברים הטובים שיכולים לעשות בני מנשה. אני מאוד גאה בבני מנשה כשאני רואה את הקליטה של קבוצות אחרות. בני מנשה נקלטו הכי יפה בארץ, הכי טוב, וברוך השם אנחנו יכולים באמת להתגאות ולקוות שככה ימשיכו גם אחרים. צריך להגיד דבר אחד או שניים שחשוב לכם וחשוב לי. אני מרגיש את עצמי כמו שהרבה מכם מרגישים לגביי, שאני לא סתם איזה אדם, אלא אני כמו אבא שלכם, וכל דבר טוב שקורה אצלכם אני שמח, וכל דבר לא טוב אני עצוב. יש לפעמים שיש בעיות, למשל בבעיות שישנם אצל בחורים צעירים שמנסים קצת לעשות כאילו חיים, אבל זה צריך להיות בגבולות לא, שלא נותנים לכם שם רע, וזה אני מקווה גם שאתם מבינים למה אני מתכוון. יש להגיד דבר אחד מאוד חשוב, מאוד חשוב, שיהודי הוא נמדד לפי הקשר שלו לתורה וללימוד תורה. ברגע שאנחנו מקדישים זמן ללימוד תורה ואנחנו משתדלים ללמוד דברים שיכולים לחזק אותנו באמונה ובקיום המצוות, זה הדבר שיש לנו, זהו התפקיד הגדול, שאני מאחל לכם שתצליחו גם בזה, ושיהיה לכם ממש השפעה לא רק על בני מנשה שיעשו את זאת, אלא גם על אנשים צעירים שישנם בקריית ארבע בכלל, שאתם תהיו דוגמה להם ותרצו לעזור להם והם יעזרו לכם. אני יודע שיש דבר אחד שאני עשיתי אותו פעם ואני חושב שכדאי לעשות אותו גם אצלכם, שיש תלמיד טוב ויש תלמיד חלש יותר יושבים ולומדים יחד ועובדים על הדברים במשותף. זה יכול לעזור הרבה מאוד. יש לכם כאן באלון בקריית ארבע, יש לכם אנשים מצוינים, יש לכם רב מצוין של המקום, ואנשים מתוככם שגם גדלו כבר והיום הם בני תורה. אני מאחל לכל אלה ש עוזרים ויעזרו שתצליחו בעזרת השם בכל ההתנהגות, בכל המעשים ובכל המחשבות ובכל כל הדברים שמודדים את האדם, והשם ישלח לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. והייתי שמח לפעמים לפגש איתכם בזמן שאני אוכל. היום קצת קשה לי, אני בקושי יוצא לדברים ציבוריים אחרים, אבל נקווה בעזרת השם. אז שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, גמר חתימה טובה, ואני מאחל לכם את כל האיחולים הטובים שהייתי יכול לאחל לבנים שלי, שאתם תזכו לזה, והשם ירחם על עם ישראל כולו, ונזכה לגאולה השלמה בקרוב. שלום ולהשתמע ולהתראות.